עם היוודע דבר המתקפה הצבאית על המשט, הסיקור התקשורתי בישראל הציג בדרך כלל קו אחיד ופשטני של הם ואנחנו. הם הרעים ואנחנו הטובים והצודקים. תמונות של חיילי הקומנדו מותקפים בעלות תוך השתלשלותם מחבלי המסוק אל המרמרה, נצרבו בתודעת הציבור בזכות ערוצי הטלוויזיה והפכו לסמל של אירועי המשט. אך לא כל הציבור בישראל הסתפק במידע הפשטני שהציגה התקשורת, ובוודאי לא התרצה מהפרשנים הצבאיים ששיתפו פעולה עם דובר צה"ל באופן הצגת אירועי המשט. חלקים גדולים בציבור רצו לשמוע גם את הקולות האחרים, אלו שהם פחות קונצנזואליים. קולות ברורים וחזקים של ביקורת הדהדו ברחובות, אך הושתקו על ידי אמצעי התקשורת, שבחרו דווקא להגביר את קולות התמיכה במהלך הצבאי. העשור האחרון, תעמולת הפחד שזורת ממשלת ישראל והתקשורת הישראלית מתמסרת אליה בהתלהבות, נדחבת לגרון שלנו מדי יום. זה נכון שהתקשורת הישראלית הרשמית לא מסקרת את האירועים שלנו, אבל למרבית השמחה יש לנו היום תקשורת אלטרנטיבית, טלוויזיה חברתית, רשתות תקשורת, אנשים מקבלים את התמונה של המחאה גם אם ערוץ 2 לא מסקר אותה. קולות הביקורת ברחוב הישראלי קיבלו במה בטלוויזיה החברתית, הן בסיקור ההפגנה נגד המתקפה הצבאית על המשט שהתקיימה מיד עם היוודע חומרת האסון, והן בסיקור ההפגנה ההמונית לציון 43 שנה לכיבוש, שהתקיימה מספר ימים אחר כך. כתבות הטלוויזיה החברתית נצפו על ידי עשרות אלפי אנשים בארץ ובעולם, וזכו לעניין גם בגופי תקשורת בחול, דוגמת רוסיה, שוודיה ועוד. גרף הצפיות באותם ימים נסק במאות אחוזים, ומוכיח שוב את חשיבותו של ערוץ תקשורת עצמאי בישראל, שמביא מידע אלטרנטיבי הזמין לכל באינטרנט.